לא חולקים על ההורים ואימא. הורים זה הורים. אמר לי פעם, יהודי אחד חשוב, תמיד חכם, מבוגר, שאימא שלו הייתה אומרת להם, עוד שהיו ילדים, היו ישישים ההורים האלו, עליהם השלום. הייתה אומרת לה, אתה יודע, הורים זה תענוג, והוא תענוג עילאי, והוא תענוג עצום, תענוג גדול, אבל הוא תענוג זמני. יום אחד פתאום זה נגמר, פתאום אבא הולך לעולמו, פתאום דרך הארץ משהו, אדם מתחיל לחפש כל מיני מאורעות מההיסטוריה. כל עוד שהוא קיים, צריך לנצל אותו. לנצל אותו, לא חולקים עליהם. זולת מציאות אחת. אם חלילה ההורים, לא שומרים דרך השם. כמו כיבוד הורים, תבוא תיקח אותם בשבת לים. מה פתאום, גם אתם וגם אני, חייבים בכבוד הקדוש ברוך הוא. אני לא אמעל בקדוש ברוך הוא, חס ושלום, לא יפגע בקדוש ברוך הוא, בשביל הכבוד שלהם. אבל מה שלא נוגד כבוד שמיים, מצווה גדולה שעדיין מכבד אותם, כל הלב הנשמה. אין כמוהם בעולם. אם יש לנו משהו, זה שלהם. אם פעם נגיע לזה מדרגה, זה רק בזכותם ומי שלהם. אין לנו כלום מבלעדיהם. מה שיש לנו כבר, זה שלהם, שלהם, שלהם. ממש שלהם, הכל שלהם. זו לא ענווה, זו מציאות. מה שיש לנו, זה שלהם.